מה חג אהוב עלייך? חנוכה. למה הוא אהוב? כי יש פה סופגניות. אני אכלתי אתמול לביבה לארוחת ערב, לביבת תירס. מה את מעדיפה, לביבות או סופגניות? סופגניות. סופגניה עם ריבת תות או סופגניה עם שוקולד? סופגניה עם שוקולד. סופגניה עם שוקולד או מלפפון? מלפפון. את מכירה שירים של חנוכה? לא, אבל אני מכירה שיר של סביבון. סביבון סוף סוף סוף. חנוכה הוא חג? טוב. וכמה נרות יש בחנוכיה? 9. וואו, תגידי לי, בסביבון, מה את הכי רוצה שייצא? איזה אות? אני רוצה שא' ייצא. מה יש באות א'? הרבה ילדים מהגן שלי מתחילים באות א'. אלה, אריאל, ארי. מי עוד? אני לא יודעת. גם אני לא יודעת, זה באלף. גייבתי אותך קצת? כן. השאלה האחרונה שאני אשאל אותך, זה מה את מאחלת לתושבי מדינת ישראל לכבוד חנוכה? סופגניות. פצצה.